השיעור היום הוא שיעור המשך של המשנה הקודמת בפרקי אבות, בפרק ב' משנה ח'. היום אנחנו נדבר על פרק ב' משנה ט', שזה קשר ישיר בין דברי רבן יוחנן בן זכאי, שדיברנו עליו בפרשה הקודמת, מי הוא היה, תלמידיו מי הם היו, ורבן יוחנן בן זכאי שהשקיע את כל כולו בתלמידיו, הוא בא ורוצה לבדוק ולבחון את תלמידיו באיזה קנה מידה יש לכל אחד רמה של השקפה, באיזה קנה מידה יש לכל אחד רמה של התבוננות על החיים, ובאיזה קנה מידה יש לכל אחד השקפה תורנית וכללית מניסיון החיים שצבר. וזאת רבי יוחנן רצה לדעת כדי לדעת איך לנתב את אורח חייהם ודעת לחינוכם. אמר רבי יוחנן בן זכאי לתלמידיו, צאו וראו איזו היא דרך ישרה שידבק בה האדם. אומר רבי יוחנן בן זכאי, איזה דרך ישרה שהבן אדם ידבק בה, שהבן אדם יבחר לו אותה כדרך חיים. איזה דרך ישרה? ובוא בן אדם יגיד לך, אדוני, אני יודע, תקשיב, תלך בדרך שאני הלכתי, אתה תצליח. אתה שואל אותו, איך הלכת? במה הלכת? אמר, תקשיב, בית ספר, שאלים מבחנים, אתה פוזל אל החבר, חרוץ הכיתה, עתיק. אחר כך בצבא אתה מוציא גימל עם סתם, אתה הולך, משחק אותה, עייף, חולה, כל מיני שטויות כאלה, אתה משתחרר מהצבא. אחר כך, בעבודה אתה עושה קומבינות עם הבוס, זה, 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 יש לך חופשות, עניינים, תוספות במשכורת, אתה מצליח. זו דרך ישרה, ישרה ישרה, אבל שמובילה את האדם ישר לגיהנום. דרך ישרה של שקרים, דרך ישרה מלאה מהמורות ומלאה תככים, זה לא דרך ישרה. אבל בן אדם אומר, ככה אני מסתדר בחיים. ככה אתה מסתדר בחיים, אבל הסידור שלך הוא רק בעולם הזה, ונראה לך שאתה מסתדר דרכו. הסידור האמיתי הוא מה שחזל מלמדים אותנו, מה שחכמנו אומרים, וזה מה שבא רבן יוחנן בן זכאי ללמד אותנו, הוא ותלמידיו, איזו היא דרך ישרה שיעבור לו האדם, שידבק באדם, שהדרך הזאת תהיה אור חייו, שהדרך הזאת תהיה ממש דבוקה אליו. רבי אליעזר אומר, עין טובה. אדם שיש לו עין טובה, איזה יופי, איזה כיף לחיות איתו. אתה לא מפחד לספר לו, בוא נה, אתה יודע, קניתי מכונית חדשה, אתה לא חושב שיעשה לך איזה עין הרע ואיך שתצא עם הרכב, תאונת דרכים, או מישהו ישרוט לך את הרכב. עין טובה, מפרגן, לארץ, וואו, עין טובה. העין שלו לא צרה, לא מסתכל על השני, למה דווקא לא יש ולמה לי אין ולמה... עין טובה, מפרגן, כן, איזה יופי שיהיה לך. באמת מפרגן, לא שהוא עין טובה והלב שלו... עין טובה באמת. זה רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר. בן אורקנוס, רבי אליעזר, ענק שבענקים, גדול תלמידיו של רבן יוחנן בן זכאי, אומר, עין טובה זה הכוח שאדם ידבק בה ויהיה לו חיים מאושרים. כי באמת, כל אדם שאין לו עין טובה, חיים שלא מסכנים, לא רק שלא סובבים אותו, אף אדם לא רוצה להתקרב אליו, אף אדם לא רוצה לדבר איתו, שואלים אותו, למה אתה עצוב? אני עצוב, תקל, הוא בנה בית, 5 חדרים, פנטאוז, קומות, בריכה, מרפסות, עניינים, אני 3 חדרים, 10 ילדים, הוא נוסע עם BMW בסדרה 7, עם לימוזינות, עם מרצדסים, ואני צריך לנסוע בקו 2, אני צריך לטלטל עם כל החבילות שלי בחור, כל הזמן מקטר, כל הזמן הבן אדם עצמו לא בריא, אוכל את הלב, שונא את עצמו, שונא את החיים, שונא את הסובבים אותו, הוא בכעסים על כולם, על הקדוש ברוך הוא, למה נתת להם ולא לי, על אשתו, על הילדים, עין צרה. אז הדרך שידבק באדם, זאת עין טובה. רבי יהושע אומר, חבר טוב, אדם שיש לו חבר טוב, זה הדרך הישרה שידבק באדם, יש לו על מי לסמוך. לצערנו, היום הרבה אנשים מגדירים חבר טוב, זה אחד שכיף להתחבר איתו. הולכים איתו לים, מבלים, חוזרים, או אפילו באפיקים תלמודיים. כיף ללמוד איתו, אבל לא יותר. הוא לא נהיה חיבור וחלק בחייו של אדם. רבי יהושע אומר, אדם שיש לו חבר טוב, זו הדרך שידבק באדם.
רבי יוסי אומר, שכן טוב, שכן לא פחות מחבר, שיש לבן אדם יחסי שכנות קנים, שיש לבן אדם שכן שהוא יכול לסמוך עליו, יכול לצאת לשבת ולהשאיר אותו עם המפתחות של הדירה, ושהשכן הזה ישמור על הדירה, ולא ינהג בה כבתוך שלו, הוא יודע שאם השכן הזה יצטרך ממנו אי פעם עזרה, הוא ייתן לו, כיוון שהוא כל הזמן עוזר לו, הוא יודע שאם הוא יוצא לבנות מרפסת, לפתוח גגון, לעשות משהו, השכן ייתן לו, החיים הם בעצם רצף של יחסי שכנות וחברים. אז אם בן אדם הוא נמצא עם יחסי שכנות טובים, הוא שמח, הוא מאושר, הכל בסדר. לא כן, אם בן אדם נמצא במצב כזה שאין לו יחסי שכנות טובים, וואי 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 וואי, אז הוא רוצה לפתוח מרפסת ועושים לו צרות, הוא רוצה לצאת לשבת והוא מפחד מהשכנים שלו, הוא רוצה לעשות ככה והוא מפחד ככה ורוצה את זה ורוצה את זה, איזה בלגן. שכן טוב. רבי שמעון אומר, הרואה את הנולד. מה זה הרואה את הנולד? הברטנורא, אחד מגדולי מפרשי המשנה לפני כ-500 שנה, מסביר ואומר, צופה ומביט במה שעתיד להיות, ומתוך כך נמצא מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה ושכר הדעה כנגד הפסדה. בן אדם יושב בבית בסלון, פתאום מגיע הזמן תפילת מנחה. אומר, אני אלך לתפילת מנחה רגע, אבל עכשיו יש איזה משחק כדורגל, עכשיו יש איזה מונדיאל, כל מיני שטויות והבלים. הבן אדם חושב, רגע, בשביל מה באתי לעולם? בשביל משחק כדורגל? או בשביל תפילת מנחה? בשביל מה באתי לעולם? לראות איזה שטויות? או ללכת להתפלל? או כל דבר אחר. אדם נמצא לפני פרובלמה, לפני איזה בעיה, הוא לא יודע אם ללכת לשיעור תורה, או באותו הזמן ללכת לאיזה חתונה. תלך לשיעור, חתונה, תלך אחר כך תגיד מזל טוב. אבל חתונה, כיף, כולם רוקדים, פוגשים את החברים, אוכל טוב, הכל בסדר. זה מחשב. תחשב, מה אתה מפסיד ביחס לחתונה? מה אתה מרוויח ביחס אם לא תלך חתונה ותבוא לשיעור? אותו דבר הזה במשאר המצוות, בתפילות, בתלמוד תורה, בגמילות חסדים. בן אדם יש לו עכשיו $1,000. הוא יכול לבוא ולקנות עם $1,000 הזה, ללכת למסעדות, טיולים, למלא את הרכב בדלק, לנסוע, לחזור, הכל בסדר. צד שני, עם $1,000 האלה, המיותרים שלו, הוא יכול לבוא ולתת אותם לעני תלמיד חכם, לבן אדם שיושב ולומד ועוסק בתורה, לתרום אותם לבית הכנסת, לגמילות חסדים, להכנסת קלה, לרפואת חולים. תחשב, בשביל מה אלוקים נתן לך כסף? בשביל מה אלוקים הביא אותך בכלל העולם הזה? בשביל מה אתה חי? בשביל מה? וזה הפשט הרואה את הנולד. אדם כל הזמן לא חי ברופא. אני עתיד לתן לי מחשבון מתישהו. אני לא חי פה לעולם. כשאדם יודע את זה, כל החיים שלו נהיים מאושרים. כי גם אם אי פה ושם יש לו קצת איסורים, יש לו קצת בעיות, יש לו קצת דברים ש... לא מי יודע מה הוא היה מזמין אותם עליו, אבל הוא יודע, אנחנו פה באופן הרעי. אנחנו פה לא חיים לעולם. הוא כל הזמן חי את הנולד. אחורה את הנולד. זה מה שאומר רבי שמעון. רבי אלעזר אומר, לב טוב. רבי אלעזר בן ערך היה התלמיד הכי גדול של רבן יוחנן בן זכאי. אנחנו אמרנו בתחילה רבי אלעזר בן הורקנוס, שהוא היה גדול תלמידיו, אבל מעליו היה תלמיד אחד, והוא היה רבי אלעזר בן ערך, שהוא אומר לב טוב. מה זה לב טוב? אדם שיש לו לב טוב, זה בעצם יש לו עין טובה. בעצם כולם אוהבים אותו, אז הוא זוכר גם ליחסי שכנות טובים. בעצם יש לו חברים טובים, כי יודעים, בונה, בן אדם הזה יש לו לב טוב. הוא מוכן לתת הכל בשביל השני, אבל לא לב טוב בשביל להשיג דברים. יש הרבה אנשים, אתה יודע, יש לו לב טוב עד שמעצבנים אותו. יש לו לב טוב עד שהוא רואה שלא מחזירים לו טובה. יש לו לב טוב עד שהוא מפסיד כסף, או כל מיני דברים כאלה. זה לא נקרא לב טוב. לב טוב זה אדם באמת שהלב שלו הוא טוב, הלב שלו זהב. כמה שהוא יעשה ויעשה ויעשה ויעשה, גם אם לא יחזירו לו, הוא לא מתרגש. הלב שלו בעצמותו הוא לב טוב. אז רבי אלעזר אומר, לב טוב, אומר להם רבי יוחנן בן זכאי, רואה אני את דברי אלעזר בן ערך, את התלמיד שלי אלעזר בן ערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. כי אם אדם יש לו לב טוב, אז יש לו עין טובה, יש לו שכנים טובים, יש לו חברים טובים, הוא גם רואה את הנולד, למה? כי הלב הטוב שלו בעצם גורם לו לזכות גם את הרבים.
למה? כי הוא יודע מה קורה הלאה. הוא יודע שהעולם לא מסתיים פה אחרי 80, 90, 100, 120 שנות חיים בעולם הזה. והלב הטוב שלו דואג לא רק לחיים הגשמיים של סובביו, אלא גם לחיים הרוחניים. אחרי שהם אמרו לו את הדרך הטובה שהדבק באדם, בא רבן יוחנן בן זכאי ואומר, רגע, מקצה הסקאלה לקצה הסקאלה. את הדרך הטובה אמרתם, עכשיו מה הדרך הרעה? שיתרחק ממנה אדם. צאו הוא איזו דרך רעה שיתרחק ממנה אדם. רבי אליעזר אומר, עין רעה. אוי ואבוי אדם שיש לו עין רעה, כמו שדיברנו. כל אחד אומר את הצד ההפוך של הדבר הטוב הקודם, עכשיו הוא אומר את הצד הרע. רבי יהושע אומר, חבר רע. רבי יוסי אומר, שכן רע. מה זה חבר רע? על זה אמרו פעם איזה משפט. עדיף כלב חבר מחבר כלב. יש הרבה פעמים בן אדם חושב, בוא נעשה חבר שלי. איך חלה לעשות לי את הדבר הזה? 30 שנה אני איתו, בשמחות שלו, בצער שלו. פתאום בשנייה האחרונה נתן לי גב, בדיוק בשעה שאני נופל, בדיוק שאני זה, בדיוק שאני זה. התברר שזה לא היה חבר. זה היה נצלן. זה היה בן אדם שהיה לו כיף איתך, אז הוא ניצל אותך. זה חבר רע. כמה כאב זה. חבר רע, הוא לא אומר אדם רע. אדם שחשבת שהוא החבר שלך, בסוף שהוא התברר שהוא רע. איזה כואב זה. זה דרך רע, שדרך קשה. שבן אדם צריך להתרחק ממנה. רבי יוסי אומר, שכן רב. רבי שמעון אומר, הלווה ואינו משלם, אחד הלווה מן האדם, כלווה מן המקום ברוך הוא שנאמר, לווה רשע ולא ישלם. אם נזכר, מה רבי שמעון אמר בדרך הטובה? רבי שמעון אומר, מהי הדרך הטובה שידבק באדם, הרואה את הנולד? מה זה הלווה ואינו משלם? מה ההפכיות של הרואה את הנולד להלווה ואינו משלם? מסבירים המפרשים, אדם שחי בלי חשבון, זה נקרא הלווה ואינו משלם. גם באופן כלכלי פיננסי, לווה מזה, מאיפה תחזיר לו? מאיפה תחזיר לו? לא יודע. לווה מזה, מגלגל מזה, לוקח מזה, לוקח מזה, מחזיר. הוא חי בלי חשבון. זאת אומרת, הוא לא נותן חשבון לאף אחד. הדבר הזה גורם לו שהוא גם לא נותן חשבון לבורא עולם. זה מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי. אחד הלווה מן האדם כלווה מן המקום, ברוך הוא, שנאמר לווה רשע ולא ישלם וצדיק חונן ונותן. רשע הוא לווה ואינו משלם. אז הבן אדם גורם לעצמו וממוטט לעצמו את החיים. הוא לוקח מהגמח הזה, מהגמח הזה, מהלוואה הזאת, מהחבר הזה. אנשים כבר לא רוצים לראות אותו, אנשים כבר לא רוצים להיפגש איתו. אנשים לא רוצים בכלל לדבר איתו. על זה מספרים, על סגנון כזה של אנשים. איזה בדיחה. פעם אחת היה אחד, לקח הלוואה. אשתו ראה אותו, לא נרדם בלילה. אמרת לו, משה, מה קרה? למה אתה לא נרדם? לעד שלי לקחתי מברוך הלוואה לפני שנה. היום הגיע התאריך האחרון לפירעון שלה, ואין לי מה לפרוע. אמר לו, מה זאת אומרת לך? כלום, כלום, מה לא כלום? אמר לו, מה הטלפון שלו? עזבי, עזבי, תביא את הטלפון שלו. לוקח את הטלפון שלו, מתקשרת אליו לטלפון, מתקשרת, אומרת, הלו, ברוך, בעלי משה, אין לו שקל מה לשלם. כל טוב, מנתקת. אומרת לבעלה, עכשיו אתה יכול לישון, עכשיו הוא לא ישן. לווה רשע ולא ישלם. וצדיק חונן ונותן. מה זה וצדיק חונן ונותן? אפילו לאותו לווה רשע ולא ישלם. אתה יודע, יש מישהו שאתה נותן לך, אתה יודע שהוא לא יחזיר לך. אני אחזיר לך, אני אחזיר לך, אל תדאג, יהיה לי. אתה יודע שזה לא יהיה. לווה רשע ולא ישלם. וצדיק חונן ונותן אפילו שהוא לווה רשע ולא ישלם. איזה דבר גדול זה. ולמה הצדיק עושה את זה? מה אתה פרייר? מה פתאום שתיתן לו? מה פתאום? תשובה, כי הצדיק יודע מאיפה מגיע הכסף. הצדיק יודע מה קורה למי שלא נותן כסף. אתה לא נותן כי אתה חושב שאתה הבוס. אתה חושב שאתה השגת את הכסף. אתה חושב שאתה אחראי על העולם. אז בורא עולם מלמד אותך בדיוק מי אחראי. עם כל ההצלחות שלך, עם כל הכוחות שלך, הכל פורח וחולף ועובר. לווה רשע ולא ישלם, וצדיק חונן ונותן. רבי אלעזר אומר, לב רע. המידה ההפוכה היא לב רע. אמר להם, רואה אני דברי אלעזר בנרח מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. כי אדם שיש לו לב רע, יש בו את כל המידות המושחתות. יש לו עין רע, יש לו שכנים רעים, כי אף אחד לא יכול לסבול אותו, יש לו חברים רעים, כולם, הוא חי בסביבה של רוע.
כמה בן אדם צריך לדעת לנצל את הסביבה, לא מבחינת ניצול שלילי, אלא לנצל באופן חיובי, להתחבר לחברים רעים ולשאוף מהם דברים טובים, ולקחת מהם דברים טובים, לשכנים טובים. בן אדם שגר בשכנות לא טובה, לפעמים הבן אדם לא שווה לו לחזור הביתה, רק כדי לא לראות השכנים. בן אדם שחיים חברים רעים, איזה צער גדול זה. חברים יכולים להרוס לבן אדם את החיים. בן אדם שנמצא עם אנשים שיש להם לב רע, הוא בכלל אוי ואבוי לו. בין אם הדבר הזה, זה החברים, המשפחה, אשתו, כמה בן אדם צריך לדעת וללמוד איך להנחיל ולהשריש בקרבו את הדברים האלה של הלב טוב, שבזכות זה יזכה לשכנים טובים, לחברים טובים, לעין טובה, בורא העולם, שהוא מקור הטוב, הוא יברך את כל עם ישראל, שבעצם בכל אחד ואחד בעם ישראל יש רצון טוב, שיהיה רצון שהרצון הזה יתגלה ויתרומם, ובורא העולם יגאל את עמו ישראל מכל צרה, אמן ואמן.